ואתה תחשוב, ואתה תדע מה מטרת החיים שלך. איך אומר המסילת ישרים, רבותיי, זה המילים הראשונות שלו, זה, זה, זה המפתח לחיים. יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה, שיתברר ויתאמת אצל האדם, מה חובתו בעולמו. אני חושב שמישהו הולך עם המשפט הזה כל היום, הוא נהיה אדמו"ר. יסוד החסידות, זה היסוד של החסידות. והשורש של העבודה התמימה, שיתברר ויתאמת. הסברתי לכם כבר כמה פעמים מה זה יסוד ומה זה שורש. יש כאלה חושבים, הרמח"ל רצה לכתוב ראשי תיבות, י' כ' ו' כיסוד החסידות בשורש העבודה. יפה מאוד, זה מאוד יפה לעשות גימטריות, הוא יכל לעשות כל הספר, ספר של גימטריות. נכון, ראש דברך האמת, אבל הוא רצה להגיד לך פה מילים, מה זה יסוד החסידות ושורש העבודה? למה משתמש בשתי מילים? יסוד ושורש. יש הבדל בין יסודות לבין שורשים. יסוד זה היסודות ששמים לבניין, שהבניין יעמוד עליהם. אבל היסוד שמת פעם אחת, נגמר. שורש זה משהו שמצמיח. יסוד החסידות, היסוד של החסידות שהחסידות נושענת עליו, והשורש שמצמיח את כל העבודה, אתה יודע מה זה? שיתברר ויתאמת. מישהו יודע מה ההבדל בין התברר להתאמת? עוד פעם, או שתי מילים נרדפות סתם? מה זה, איזה מישהו שחיבר שיר בשביל שיהיה לו חרוזים? לא. שיתברר ויתאמת. יש הבדל בין התברר להתאמת. רבותיי, להרבה מאיתנו התברר. הרבה אנשים התברר להם. כולם, ברור להם כמעט, רוב בני האדם, ברור להם שצריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. מה, הקדוש ברוך הוא? כפר עליו? תבח שמו? אני מת על הקדוש ברוך הוא. אל תמות על הקדוש ברוך הוא, תחיה על הקדוש ברוך הוא, למה אתה מת? אתה שומר שבת? אני לא בקטע. אז איך אתה מת על הקדוש ברוך הוא? אולי אתה חייב מיטה אצל הקדוש ברוך הוא. מה עובר איתך? מה עם טהרת משפחה? לא בקטע. מה עם ברכות? לא בקטע. מה עם תפילין? אז באיזה קטע אתה? איפה אתה בדיוק בקטע? לא, אני אוהב אותו. אתה יודע, פה בפנים, אוהב אותו מאוד. מה בלבולי המוח האלה? מה בלבולי המוח הללו, ידידים? התברר לו, הוא בטוח, מה קרה לך, תורה זה? זה אחד הדברים המופלאים, וקודש, ואני מנשק את הספר, והוא יראה, צריך לעשות ספר תורה, הוא יצור את האוטו, ישאיר אותו דלוק, והוא ירוץ לספר, והוא ירקוד, והוא יקנה את הספר, והוא ילך איתו, והוא יקנה פתיחת היכל, והוא יקנה רימונים, והוא יקנה תאנים, והוא יקנה מה שאתה רוצה, הכל בסדר. אבל עוד פעם, אני שואל אותך שאלה, איך זה? רבותיי, זה לא פרדוקס בכלל, תדעו לכם. יש התברר ויש התאמת. ברור לו שזה ככה, אבל עדיין זה לא התאמת לו. הוא לא הביא את זה לידי עימות עם עצמו, שזה אמת לאמיתה, שכך צריך לעשות. ברור לי שזה ככה, אבל עדיין לא. אומר הרמח"ל, דע לך, זה לא מספיק התברר. והתאמת אצל האדם. אתם יודעים איך מאמתים? אותי ידרוש און יום-יום. ברגע שאני לומד, ועוד פעם לומד, ועוד פעם חוזר, ועוד פעם מכניס את זה לתוך האיברים, זה נהיה חלק מהמהות שלי.